שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקרפט 2 ישראלי, והשחקן הישראלי שלכם הוא מעודה בתור הזרג הכחול, הירב שלו הלך להיות לוקרה בתור הפרוטוס האדום, משחק מהלאדר ככל הנראה, ויש לנו פה את לוקרה בחלק השמאלי של המפה, ידוע גם כן בשם החלק המערבי של המפה, מעודה בחלק הימני, כן, ידוע בשם החלק המזרחי. המפה היא מטלופוליס, כפי שאתם רואים. אנחנו שמחים שיש לנו את המיקומים האלכסוניים הרחוקים מאוד על מטלופוליס, כי זהו כנראה משחק שמאפשר מיקומים קרקעיים קרובים, ואם לוקרה היה נמצא כאן למטה, בהחלט לא היינו שמחים לראות את זה. אנחנו מעדיפים לראות את המשחקים הארוכים טיפ-טיפה יותר, עם המרחקים הטיפה יותר גדולים בין שני הצדים, שמראים לנו את כל האספקטים של המשחק היפה הזה. סטארקרפט, גם כן האגרסיביות המוקדמת, אבל גם כן הלייט גיים המאוחר, שיש לנו כל שחקן על פוטנציאל של 6 בסיסים. נראה אם זה יגיע לזה במשחק הזה, בהחלט יכול להיות מעניין. בינתיים מאוד מגלה שהיריב שלו לא נמצא כאן, והוא יצטרך להחליט פרוטוס נגד זרג, האם אנחנו הולכים על הצ'רי דבר ראשון, הם הולכים על ספונינגפול דבר ראשון. כמובן שספונינגפול זה בחירה טיפ-טיפה יותר בטוחה, ועכשיו הדרון הזה הולך להישלח קדימה לסקאוט כדי לראות שהיריב שלו באמת לא מגיעים קרקעים קרובים, או שלא, הוא עכשיו הולך להישלח לקרוס פוזישן דבר ראשון, אז אולי אני לא יודע משהו לגבי המפסטים. בינתיים עכשיו לוקר מגלה שהיריב שלו נמצא כאן, ודרך אגב, אם אתם לא מכירים את מעודה, אז באמת הגיע הזמן שתכירו. שחקן ברמת מאסטר, חבר בקלן הישראלי טופ, ולוקרה שהוא חבר בקלן האירופאי שאין לי מושג מה שמו, ואני שם עכשיו ממצא לו דברים, הוא כן שחקן ברמת מאסטר. זה אני כן יודע עליו. בינתיים, לעומת זאת, אנחנו רואים שלוקר עכשיו בנה פה פורג' בכל הזמן הזה, ועכשיו הוא ממשיך פה עם גייטווי דווקא, ולא איזשהו קנון, אקספנשן, נקסוס, דבר שאנחנו בדרך כלל רואים. בינתיים יש לנו פה מקדימה את הפרוב הזה פה, ועכשיו שימו לב, המעודה עשה, המעודה באמת הלך על הצ'רי דבר ראשון. זה אומר שהזרגים שלו יהיו טיפ-טיפה יותר מאוחרים, והוא צריך להיות טיפ-טיפה יותר הגנתי בשלב המוקדם של המשחק. יש לנו עכשיו איזשהו קובלות שלא קשור לשום דבר כאן, דרון שהצליח להשיג את הפרוב הזה כאן, ושימו לב ללוקר עכשיו שמביא לו פרוב נוסף, שני פרובס בדרך לבסיס של מעודה, זה בהחלט מסוכן. יש לנו קנון שנבנה כאן מאחור. לוקרה, אתה ברמת מאסטר, אתה לא צריך קנון בדקה השלישית של המשחק. אולי הוא פוחד שאיזשהו שש זרלינז יצאו ויתקפו אותו, אבל לא, בהחלט זה לא זה. בינתיים יש לנו פה פיילון שעולה ראשון מצדו של לוקרה. מעודה מיד מביא לפה את הדרונס הנוספים, ויש לנו פיילון נוסף שנבנה כאן בצד. מעודה לא רואה את הפיילון הזה, הוא רחוק ממנו ככל הנראה, בהחלט, ועכשיו מתחיל לתקוף את הפיילון הזה שיסתיים עכשיו בהצלחה. איפה הפרוב התחתון שברח? איפה הוא ברח? לא הוא ברח לשם, זה לא משנה בכלל, כי יש לנו את הפרוב הזה כאן, והפרוב הזה עכשיו מייצר פה את הקנון, והקנון הזה עכשיו עולה קנון שני בתוכניות, והוא גם כן מוצב. בינתיים מעודה תוקף את הפיילון הזה עם שני עובדים, עוד קנון כאן בצד, ועוד קנון. לוק עכשיו משקיע בארבעה קנונים, מבטל אחד מהם, ומעודה עכשיו עובר לתקוף את הקנון הזה עם שלושה פרו דרונס. אני חושב שזה כבר מאוחר מדי, יש לנו כבר כן יותר מחצי מהדרך, והקנון הזה יסתיים עכשיו, יהיה פצוע מאוד, אבל יסתיים, והדרונס לא יאהבו בכלל לראות את זה. בינתיים יש לנו כאן ספיין קולרים שעולים, עוד קנון שנבנה כאן, חכם מאוד, חוסם עכשיו את הזווית הזאת בשביל הזרלינס להיכנס, והנה יוצאים הזרלינס הגיבורים שמאוד מתחילים לתקוף את הקנון הזה, שלא יסתיים ככל הנראה, ומבוטל באמת, והקנון הזה עכשיו הולך לספוג את הנזק שלו. זרלינס בסיראונד עכשיו. בינתיים הקנון הזה חיסל פה שלושה דרונס, עוד קנון אחד כאן, והזרלינס עכשיו חיסו פה קנון הזה, הולכים עכשיו לתקוף איזשהו פיילן. אולי מהות הצריך צריך ללכת לאיזשהו קאונטר, אני לא יודע מה הדבר הכי טוב שצריך לו, אבל בינתיים הספיין קולרים מסתיימים, הקנון הזה עכשיו יהיה פה נגד שני ספיין קולרים, שניהם בטווח, והזרלינס עכשיו נסוגים לאחור. הקנון הזה מאוד מאוד פצוע, ועכשיו מעלה את המגנים שלו, וכן, הספיין קולרים האלה יכולים לתת את הפוק שלהם, והם כנראה יתמודדו ללא שום בעיה עם הפיילון הזה שמבוטל, הקנון שמבוטל, הפיילון שמסתיים. בינתיים מעודה עכשיו לחסל את הפיילון הזה, והקנון השני מסתיים. הקנון הזה עכשיו מעלה את המגנים שלו בחזרה, וזה לא טוב בכלל. הקנון הזה עכשיו הוא קנון יחסית שקשה לתקוף אותו, למרות שהזרלינס יכולים לעשות פה סיראונד יפה, אבל יש פה עוד הרבה קנונים, שלושה קנונים בדרך, שתיים בדרך. מעודה חושב על איזשהו קאונטר, ככל הנראה הזרלינס שלו איטיים, אבל אני חושב שזה היה יכול לעזור, לעבוד לו, כי אין פה שום דבר עכשיו. שימו לב, יש לנו רק זלות אחד בדרך מזה של לוקר וקאון אחד, והזרלינס יכולים להיכנס. עכשיו זה כבר סיפור אחר, אם הזלות יתפוס פה את הנקודה הטובה, אז שום דבר לא ייכנס. בינתיים מאחורה עוד קאון אחד
המלכה הזאת היא נופלת, וחבל, חבל מאוד. מהודה עכשיו פה במצב מאוד מאוד בעייתי, כפי שאתם רואים. הוא קצת בונה דרונס, קצת בונה מלכות. הוא עכשיו גם כן קורא גז משני אקסטרקטורים, בחירה מעניינת מאוד של מהודה. זה אומר שהוא רוצה ללכת על איזשהו משהו טכנולוגי. טוב, עוד עכשיו יוצא מיד חוטף את הארבע יריות שלו, ובהחלט צריך להיזהר מאוד. חמישה קנונים כאן של לוקו, וזה לא ייפול בקלות. לא ייפול בקלות בכלל. האופציות של מהודה כרגע הם ללכת על בסיס שלישי איפשהו באזור הזה נגיד, או הזה, או הזה, אולי אפילו פה, אולי להחביא אותו פה, משהו כזה, סניקי מה שנקרא, כי ללוקר למעשה אין עכשיו הרבה צבא, ומהודה לא מודע לזה עכשיו, חבל, חבל שהוא לא עושה איזה זרגלינג סקאוט, למרות שהוא היה פה לא מזמן, אבל בהחלט היה חושב איזשהו זרגלינג סקאוט לראות מה קורה כאן. עוד קנון מצדו של לוקר שחושש מהאגרסיביות, והאגרסיביות יכולה לבוא, מהודה יכול להחליט עכשיו ללכת על רואוץ' וורן, פשוט מאוד הרבה הרבה מאוד רואוצ'ז, וללכת לנסות לחסל את היריב של הרואוצ'ז. אפשר להוציא הרבה מאוד רואוצ'ז, מספרים גדולים משלהם, ובאמת המצב של לוקר עכשיו הוא שהוא כמעט ללא יחידות, אבל מהודה הולך על משהו אחר לגמרי. ביינלינג נסט עם לר בדרך ושני אקסטרקטורים, בחירה מעניינת מאוד. בינתיים לוקרה עם פיילון כאן למטה, וגייטווי גם כן רוצה כנראה להתרחב אחרי שהרגיש האגרסיביות שלו נגמרה פה מקדימה. יכול בתיאוריה להמשיך עם קנונים לכל הכיוון הזה, כן, מה מונע ממך? שחקן הפרוטוס שאידרה קורא לזה, הגזע שיש לו בניינים שיכולים לנצח משחקים. אבל מאוד עכשיו מגיע לכאן עם הזרגלינג שלו, מתחיל לתקוף את הגייטווי הזה. עכשיו נכנס לכאן שני זלוטים וסטוקר, קיונים גם כן מאחורה, ומאוד עכשיו ממשיך לתקוף פה עם הזרגלינג שלו, וזה אולי לא הבחירה הנכונה בכלל. הזרגלינג שלו עכשיו ייפלו פה, הזלוטים האלה מתמודדים ללא שום בעיה, וכן, לפחות מאוד ראה את התוכניות של היריב של בינתיים. הנה מאוד מגלה לנו את התוכניות שלו, יש לו ניידס נטוורק בדרך, וניידוס נגד שחקן שהולך על אקספנשן עם קיונים, זה בחירה מצוינת, כי אין לו למעשה הרבה צבא, ואנחנו עכשיו רואים גם כן שיש לנו פה אוברלוד שנכנס כבר פנימה, והאוברלוד הזה אומר שמהודה כנראה יעשה ניידוס ישר לפה בפנים, למקום הנחמד הזה והחביב הזה שהמתכננים של מטלופוליס ובליזרד תכננו בדיוק מפלסים פה, ניידוס וסיטואציות כאלה. לא כאן, בוא נשים אותה ישר כאן כדי שלא יראו אותה, לא שזה משנה בכלל. לוקרה לא מראה שיש לו תוכניות להגן על הבסיס שלו מפני ניידוס, היה צריך להציב פה איזשהו פיילון, כמה פרוגס ופטרול, זה אסטרטגיה ידועה של פרוטוס, שיחה של זרגנר ופרוטוס, שעושים לו איזשהו וולינג עם קנונים, זה לא דבר שהכי עובד בו. בינתיים מהודה עכשיו מסיים את הניידוס נטוורק, ואנחנו עכשיו רואים פה את התולעת מתחפרת לה בתוך מטלופוליס. היא עכשיו נכנסת פה מתחת לקרקע, עושה את כל הדרך מתחת לקרקע, והיא ישר תצא מכאן עוד רגע בתוך הבניינים האלה. היא עכשיו מגיעה, והנה היא באה והיא יוצאת. הצלחה של התולעת הזאת, תמיד דבר משמח לשמוע. הזרלינג עכשיו צריכים לצאת, מהודה תלחץ על הדי, תלחץ על הדי, הנה הם יוצאים, הזרלינג שיום, ביינלינגס יוצאים, מהודה הביא לפה ביינלינגס, שחברים להיכנס לתוך המינר הליין הזה, הפרובס פה נורחים, הפרובס נורחים, והפיינלינגס עכשיו אחד מתפוצץ, השני לא מתפוצץ, יש לנו כמה פרובס מאוד מאוד פצועים, ואני חושב שרק אחד או שתיים מתו. בינתיים זרלינגס רוצים אחרי הסטוקרים האלה, עוד זרלינגס כאן מאחור, מחסלים פה את ה-assimilatorים לאט לאט, והצבא עכשיו של לוקר, כפי שאתם רואים, צבא קטן מאוד, צבא שמורכב מארבעה סטוקרים, ושני זלודים, עכשיו פה עם הרבה מאוד זרלינגס, מחליט תקוף את הנקסוס, מוותר על הנקסוס, הוא רואה פה סטוקרים ואומר בוא ננסה לחסל אותם, לא מצליח, חוזר לנקסוס. עכשיו סטוקרים צריכים להיזהר מאוד לא לחטוף את הסראונד, ועכשיו הנקסוס הזה הולך ליפול, 100 HP, 132 HP, מהודה עכשיו תוקף את הזלות לרגע, ועכשיו הוא תוקף את הנקסוס שוב פעם, והנקסוס נופל, ומהודה עכשיו יסוגו לאחור להיכנס לנדף שלו, כי הוא עשה עכשיו נזק גדול מאוד ליריב שלו. מה זה פה? זהו, אובזרבר, אפשר להישאר רגועים, מהודה לא הולך לוותר. מהודה עכשיו ייצר הרבה מאוד זרלינגס, למה אני לא רואה את זה בפרודקשן טאב? ייצר אותם לא מזמן, ואתם יודעים מה? בואו נסתכל אפילו על הטאב הזה לראות מה קורה עכשיו. מהודה עכשיו עם 60 ספליי, קצת ספליי בלוקט, היידרליזין גם כן בדרך, רעה של היריב שלו, יש למעשה עכשיו בעיקר סטוקרים והיידרליזין מצוינים נגדם כמובן, ובינתיים תוקף פה את הסימולטורים האלה. סטוקרים מגיעים עכשיו, יכול לנסות לעשות גם סראונד, יכול לנסות, אבל נזהר בינתיים, בוחר שלו, אולי רוצה לחכות להיידרליזין, יש לו הרבה מאוד זרלינגס, אנשים, הוא יכול להיכנס לכאן עם הסטוקרים יהיו פה עוד פעם לחטוף סראונד, כנראה יפלו, ואנחנו רואים פה עכשיו קנונים מצדו של לוקרה, שהוא ממגן עכשיו טיפ טיפה ספליי בוק. בוא נעזר, ממש ממש נוח לראות את השטויות הקטנות של השחקנים שזה עומד פה למעלה. שניהם עכשיו ספליי בוק, אז בני מאוד עם ארבעה אוברלורדים בדרך, לוקרה עם שני פיילונים בדרך, ובסיס אחד למעשה עכשיו בשביל לוקרה, אנחנו נראה את זה בהכנסה בצורה הטובה ביותר. מאוד עם מספר שווה של עובדים מוביל, אבל לעומת זאת, והוא רוצה לחסל את היריב שלו, הוא לא רוצה לחכות את שיהיה לו צבא של 200-200 עם הידרה רואוץ' קולוסוס, לא יודע, כל השטויות האלה.
הוא רוצה עכשיו לבוא לכאן עם ההיידרליסקים ולהגיד, אתה עשית לקרנים מחוץ לבסיס, אני הולך לחסל אותך, הנקסוס כבר נפל, הקריפ מתרחב אפילו, מעודה הביא לפה מלכה שהציבה קריפטומרים, וההיידרליסקים עכשיו יוצאים, ומעודה עכשיו מתקדם קדימה, רוצה לחסל את הקרן הזה, שלוקרה לא יחשוב שהוא יכול לבנות בניינים בתוך הבסיס שלו, זה לא לחקרות ספורספילים יפים דווקא שלו, כבר עכשיו מצליחים לחסל כמה זרים זה בחינם, מאוד עכשיו נסוג לאחור, אולי הוא צריך לקחת ליותר היידרות, וזה מה שעכשיו קורה, הגיעו לכאן מספר יפה של היידרות, 6 היידרות, הרבה מאוד צבא של לוקרה גדל וגדל בינתיים, ועכשיו אנחנו יכולים לראות פה את האימות הזה, לוקרה בכדור צפוף יפה מאוד, אבל ההיידרליסקים פה מאחור פשוט עושים נזק מטורף. עכשיו אנחנו רואים את הצבא של לוקרה נסוג, ההיידרליסקים עכשיו צריכים להיזהר מאוד לרדת מהקריפ, מחסלים בו שוכן ומיד מיד נסוגים לאחור, מאוד לא רוצה לאבד אף ההיידרליסק, יודע כמה יקרה בינתיים, עכשיו יש לו הרבה מאוד מינרלים, לא מוצא כנראה את הלארווה בשביל לייצר מספיק זרלינגס, ואחר שהבסיס התחתון שלו שם סופג אש של קיירנים כל הזמן, היידרליסקים פה עכשיו נגד סטוקרים, מספרים יפים של היידרליסקים למהודה עכשיו, אבל הוא נזהר מאוד עליהם, לא רוצה לאבד אפילו אחת מהם, מחריב עכשיו פה את הקריפ בתוך הבסיס של היריב שלו, ואנחנו רואים פה עכשיו קיינונים עולים מצדו של לוקרה, שהוא ממש אין לו כסף לעומת מהודה עכשיו, וגם כן הרובוטיקס ביי הזה פה עכשיו, והרובוטיקס ביי הזה אומר שעוד מעט יהיה לנו קולוסוסים, וקולוסוסים זה צרה עבור ההיידרליסקים האלה, אנחנו רואים פה עכשיו את הסטוקרים נסוגים לאחור, מהודה בוחר לסגת לאחור, יש לו מספרים גדולים של היידרות, כבר 10 היידרות פה עכשיו יכולות לעשות הרבה מאוד נזק, אבל על קנונים וסטוקרים, זה דבר שמאוד מעדיף להילחם נגדו באחד עם עזרה של זרנינגס, האובזרבר זה הולך לחזור אחורה, כנראה הקריפטומרים מאוד מעטבנים אותה, קנונים האלה פה עכשיו כל פעם מחסלים פה איזשהו יחידה שיוצאת, וזה בהחלט מעצבן כל הזמן את מהודה, ועכשיו אנחנו רואים את הקולוסוס הראשון בדרך, הקולוסוס הראשון בדרך, וזה אומר של מהודה יש עכשיו 75 מינוס 10 שניות משחק בשביל לעשות את הנזק שהוא יכול, כי כשהקולוסוס הזה יצא זה יהיה סיפור אחר לגמרי, ההיידרליסקים פה עכשיו צריכים להבין את זה, ועכשיו יש לנו את הטווח פה לתקוף את הרובוטיק סיליטי, יכול להיות שהרובוטיק סיליטי ייפול סטוקרים, עכשיו עושים פה לא עושים פה שום דבר למעשה, ההיידרליסקים אוהבים לתקוף סטוקרים בהחלט במספרים שהם מובילים האלה, מהודה עכשיו מייצר עוד ועוד היידרליסקים, ופשוט הוא לא מוצא את הלארווה כדי לייצר את כל היחידות, יש לו 2000 מינרלים עכשיו ו-50 גז, ואם היה לו פה עכשיו עוד איזשהו 40 זרגלינגס אפילו, שזה לא כל כך הרבה מבחינת הכסף שיש לו עכשיו, הוא היה יכול לעשות הרבה הרבה יותר נזק, אבל אין לו את הלארווה לזה, הוא עכשיו בוחר להציב הצ'רי פה בגולד סוף סוף, הוא יודע שהיריב שלו תקוע בו בתוך הבסיס שלו, ובהחלט זה בחירה מצוינת של מהודה, אין סיבה לו להתרחב, הוא גם צריך את הלארווה, וגם יש לו כרגע את השליטה במפה, ועכשיו ההיידרליסקים האלה ראו את הקולוסוס אני מניח, והם יודעים שלהיכנס לאימותים איתו, זה דבר שלא מומלץ בכלל עכשיו, מהודה גם כן ביתרון קל שבכלים בספליי, אבל השני בסיסים לוקח בסיס לסוף גם מפה למעלה כפי שאתם רואים, ועכשיו ההיידרליסקים פה נגד הקולוסוס נמסים פשוט לקולוסוס הזה, נשרפים יותר נכון לקולוסוס הזה, קולוסוס עושה נזק מטורף נגד ההיידרליסקים, ומהודה עכשיו פה בהחלט במצב בעייתי, הוא עכשיו לא רוצה לבטל על העמדה שלו פה עם הניידוס וההיידרליסקים שלו, עכשיו עושים פה נזק יפה מאוד, אבל עכשיו נכנס פה פוקוס פייר על הקולוסוס, הקולוסוס נסוג לאחור מיד והוא לא נופל, עכשיו מהודה הולך לנסות שוב פעם יצליח להשיג אותו, לא, 49 HP והוא נסוג לאחור, מלכה עכשיו תצטרך להיזהר, עוד זרלינגס יוצאים לומר זאת, והזרלינגס האלה מאוד מאוד צריכים לראות את הסטוקרים האלה רודפים אחריהם, הקולוסוס עכשיו בא לעזור, והסטוקרים בורחים מיד לטווח של הקנונים, אנחנו רואים שמהודה עכשיו משיג את המלכה לאחור, לוקח פה בסיס, סוף סוף מבסס את היתרון שאני חושב שהיה לו בשליטה במפה, למעשה היריב שלו עכשיו תקוע בבסיס שלו כל כך הרבה זמן, ומאוד היכולת שוויתר על האגרסיביות שלו בינתיים, אנחנו רואים עכשיו רוטשורן שנבנית, גם כן אנחנו רואים ספייר, איכן שהוא? איפשהו נבנה לנו ספייר, הנה, וואי, זה מוכבה טוב, יחד עם האוברלוד והקריסטלים בכחול, יפה. כן, יש לנו ספייר בדרך, מהודה עכשיו מסיים פה שני בסיסים נוספים, מעביר לכאן קצת דרונס, מאבד פה את הניידוסור שלו, לא נורא, היא עשתה מספיק נזק, אנחנו הולכים לראות את זה ב-Units Lost, פועה, את האמת? מהודה איבד הרבה, אני חייב לדעת, מהודה איבד הרבה, הוא השקיע הרבה מאוד בהתקפה הזאת, אבל כל הזמן הזה היה לו את היתרון הכלכלי, הוא הכניס יותר כסף, בגלל זה הוא יכל לבזבז יותר כסף על יחידות מעטיים, לוקרה עכשיו היה חסום בתוך בסיס שלו, והוא עכשיו מחסל את הפיילון הזה, והמצב הוא עכשיו שלוקרה עולה ליתרון בספליי, ועם שני קולוסוסים, צבא של פרוטוס, צבא מפחיד, עכשיו מהודה מיד מעביר לכאן דרונס לגולד הזה, וזה מה שאני אוהב לראות, גולד זה דבר שאתם רוצים לעשות לו סאצ'ורייט בצורה המיידית ביותר, זרנים שמחסלים, מחפשים פה אם יש בסיס שלישי, לא מוצאים אותו, והקרנים האלה עדיין כאן, הקרנים האלה עדיין כאן, ספייר עכשיו הולך להסתיים, אנחנו כמובן מניחים שזה יהיה בשביל
קוראפטורים מניח, או שהוא רוצה לעשות מעבר למיטליסקים, זה יהיה מעבר מוזר, כי יש כל כך הרבה קניונים ליריב שלו, אבל הם לא שומרים על המינרל ליין, אז מעניין, מעבר מעניין, אבל לא דבר שהרבה זרגים אוהבים לעשות נגד פורטוס, אנחנו רואים עכשיו את הרוד שזה נבנים, בינתיים עכשיו לוקרה מגלה פה את הבסיס בגולד של מעודה, והולך להגיע לכאן מעודה מיד נסוג עם הדרון שלו לאחור, ולא הולך אפילו לנסות להגן עליו, רואה שיש לו שש רוקט בדרך, וזה בהחלט לא יהיה קרב שיוכל לנצח עם צבא מאוד קטן עכשיו יש למעודה למעשה, או שלא, מה אני פוספס? 17 זרגנים זה 11 רוקט, איכן אתם? מסתובבים לכם ברחבי המפה, כנראה הם נאספים להם בכל מיני פינות חשוכות, אבל הם כאן, ועם פורספלדים זה בהחלט לא קרב שאתם רוצים ללכת אליו. לא רוצים להיכנס לקרב כזה עם צבא כזה של פרוטוס, 17 זרמיס ו-11 רוטשט, ומאודה יודע את זה, ומוותר על ההצ'רי בגולד, בחוכמה, יש לו עדיין את זוטי, אז הוא עדיין מוביל בבסיסים על היריב שלו, שרק עכשיו לוקח בחזרה את המיין שלו, שהוא גם כן לא הבסיס הכי טוב בעולם לקחת, אבל מבחינה הגנתית בהחלט טוב, כבר חצי מהמינרלים נגמרו פה בערך, והגז גם כן כנראה חצי מהדרך נגמר, בינתיים מאודה, אולי הגיע הזמן לטפל בקניונים האלה, מה אתה אומר? כל כך הרבה צבא, והוא עוד פעם חוטף פה אש, והנה עכשיו מאודה סוף סוף מחליט, שולח את הזרמיזי לכם, המלכה עכשיו חוטפת פה אש, והמלכה נופלת, חבל מאוד, זרמיזי עכשיו סופגים פה את ה... אני חושב ש... כן, לוקרה עושה פוקס פייר, שמעו, לוקרה, זלזלתי בו בהתחלה, כסף גבוה, לא שמעים, מאודה עם כסף גבוה, אני לא יודע למה זלזלתי בו בהתחלה. נזלתי בו בהתחלה מכל מיני סיבות, כי הוא עושה כן אונרש וכדומה, אבל בינתיים הוא מראה שהוא עושה כמה דברים חכמים מאוד מאוד יפה עם הסטוקרים כאן, כל הריקודים האלה קדימה ואחורה, איבד את המינימום האפשרי שהם גרעיינים את זה בין נסלוס בצורה הכי טובה, והוא גם כן נכנס לכאן, חיסל את הגול ונסוג מיד לאחור, אז גם כן יפה מאוד, מראה שיש לו החלטות. החלטות טובות, אני חושב שאפשר להגיד ככה, וגם כן כאן עם הפוקוס והמקיונים, הדברים הקטנים האלה, להוציא את המקסימום האפשרי מכל יחידה, בהחלט דבר טוב מאוד, בינתיים מאודה עכשיו משבע קוראפטורים, תשע קוראפטורים בדרך, רוצה כמובן שיהיה לו משהו נגד אותם קולוסים אימתניים, הוא צריך גם כן משהו על הקרקע, אבל כדי לדבר בסטוקרים, בינתיים זה בעיקר זרגנינגס, מספרים קטנים של רוצ'ס, ואיזה שהם שני ההיידריסקים בשביל התמיכה יותר המורלית מאשר הצבאית, הקריפ של מאודה עכשיו יכול להתחיל להתרחב סוף סוף, אובזרברים בודקים כאן, והאם הוא מודע לבסיס הזה? הוא לא מודע לו, אבל עכשיו הוא הולך מודע לו, הוא יראה שבסיס הפו, שמעודה יש פה בסיס עכשיו שעובד בקצב יפה, ההכנסה של מעודה עכשיו גם כן טיפה יותר גדולה מהשעריב שלו, עם 60 דרונס, ועכשיו לוקרה כנראה רוצה לקחת את הזהב, בחירה יפה מאוד, הוא מבין שהוא עכשיו בנחיתות כלכלית, והדרך הכי טובה לחזור לזה זה עם הזהב, הכל כך מוערך בסטארקאפט 2, והזהב מטלופוליס בתור פרוטוס נגד זרג זה לא הדבר שהכי קשה בעולם לקחת, כי הזוויות התקפה של הזרג הם לרוב מהקרקע, אלא אם כן הוא הולך על מיוטליסקים או ברודלורד או משהו כזה, ואווה, קולוסים נכנסים לגן עכשיו פה, תוקפים את ההצ'רים, מאודה הסיט כבר את כל הדרון שלו, או לא יודע מה, הסיט אותם, כן, הסיט אותם יפה מאוד, מאודה עכשיו בתגובה יפה מאוד, עכשיו יוצאים פה רוצ'ס ומאודה מחסל פה קולוסוס בלי ששמתי לב בכלל, ומוריד גם כן 70-69 HP קולוסוס השני, יפה מאוד, בהחלט יצאו פה כנראה בדיוק כמה רוצ'ס, מאוד עכשיו הביא גם כן את כל הצבא שלו כדי לעזור, ותגובה יפה גם כן להשיג את הדרון, שזה הסכנה האמיתית כשמגיע קולוסוסים, שלושה קולוסים יכולים להעמיס את כל הדרון שלך בשנייה, עכשיו מאוד ביתרון גדול של 170 ספלי לעומת 120 ספלי, ולוקרה, אמרתי שהוא רוצה ככה את הגולד, אבל הוא רק עושה לנו קצת טיזינג פה עם הפרוב הזה וקנל ופיילונים ושטויות שכאלה, שים את הנקסוס, אל תפחד. הנה אני נותן עצות לשחקני פחות מאסטר, אבל כן, הנה הנקסוס הזה עכשיו פה, ומאודה עכשיו פה עם קוראפטורים, וקוראפטורים כמובן זה הדבר שיש לפרוטוס בעיקר נגד הקולוסוסים, וזה יהיה מעניין מאוד אם הוא יצליח לחסל אותם, זה לא יהיה פשוט בכלל לחסל את הקולוסוסים לפני שהם עושים יותר מן הנזק לצבא של מאודה, בינתיים לוקח בסיס נוסף עכשיו, יהיה על 4 בסיסים למעשה 3.5 בערך, שדרוגים גם כן בדרך הראות שזה עם שדרוג מהירות, שדרוג ארמור אחד, הקוראפטורים ללא שדרוגים בכלל, והזרגלינגס, בואו נתפוס פה איזשהו זרגלינג, וואה, נורא לא מצליח לשלוט פה, פלוס אחד בהתקפה יש להם, אז לא נורא, לא נורא בכלל, אנחנו רואים עכשיו וויד רייז נבנות, והצבא עכשיו שמודו הולך להגיע לכאן ולנסות למנוע את הגולד הזה עכשיו פה, והראות שרצים פנימה עכשיו עושים קצת נצק יפה מאוד, קוראפטורים מגיעים מלמעלה ועושים פה קצת קוראפט, גם כן על כל היחידות, קולות
הקולוסוסים נופלים ונשאר פה קולוסוס אחד בלבד עכשיו, ומהודה רודף הרב ורודף הרב ואולי יצליח לחסל אותו, מצליח לחסל אותו ועכשיו כבר פטורים שמהודה איבד למעשה חצי מהם, אבל הצליח לחסל את כל הקולוסוסים של הרב שלו בהחלט יפה מאוד, ועכשיו זלוטים פה נכנסים פה לרוצ'ס, מהודה עכשיו יסק קצת מייקור ויסוג מהם, והסטוקרים כאן, אבל הסטוקרים מספרים גדולים של סטוקרים יכולים להתמודד נגד הרוצ'ס האלה. מה קורה עם השדרוגים של היריב שלנו? פלוס אחד בהתקפה, אני מרגיש שב-27 דקות לתוך המשחק, כשהיה לו את הפורג' מהדקה השלישית של המשחק בערך, אפשר היה להגיע לקצת יותר מפלוס אחד. נכון שמהודה השפיע, לחץ עליו בצורה מטורפת, והמצב של ההכנסה שלו היה בעייתי, אבל אין סיבה שלא, אנחנו רואים עכשיו טוויילט קאונסל נבנית אולי קצת בלינק לסטוקרים, דבר טוב בהחלט, אנחנו רואים גם כן עכשיו ווידרז יוצאות כדי לעזור, אנחנו לא רואים עוד קולוסוסים יוצאים, וזו בחירה מעניינת מאוד של לוקה, אולי הוא רוצה לגרום להריף שלנו מלא קרופטורים ושלא יהיה להם שום שימוש ולעבור למס סטוקרים, מס זלוטים עם בלינק או משהו כזה, או אולי הוא בכלל הוא עושה איזשהו סוויץ' להי טמפלרים אחרי שיצא את ווידרז קאונסל, ואני שם מקשקש שיש לנו עכשיו קולוסים ויש לנו גם כן קרב גדול פה, ומהודה עכשיו חוטף פה שני פורספלדים, מנסה להיכנס ומצליח להיכנס עכשיו פה, ולמעשה המצב עכשיו שאם הכל הסטוקרים עם כל הרוצ'ס היו יכולים להיכנס, היה יכול להיות פה עימות לא רע בכלל מצדו של מהודה, כי היה לו מספרים יפים מאוד של רוצ'ס, אבל הפורספלדים השאירו אותו בחוץ, ואנחנו רואים פה עכשיו גם כן את ההייב בדרך, בורו לרוצ'ס בדרך, ולכל הצבא של מהודה למעשה בחירה מצוינת, אולי גם כן יראה את הטאנלינג קלוז, יעזור מאוד נגד כל אותם פורספלדים, עוד ועוד ווידרז יוצאות, וגם כן קולוסוס יוצא שוב פעם, והצבא הזה של סטוקר, ווידרי, קולוסוס, הצבא בהחלט אימתני מאוד, הווידרז מצוינים נגד הקורפטורים, קולוסוסים מצוינים נקודה, והסטוקרים גם כן בהחלט יודעים להחזיק את הקו על הקרקע בצורה יפה מאוד, מהודה עכשיו לוקח פה בסיס נוסף, אני לא מספיק אולי רואה הרס, טוב, אין הרבה אפשרות לעשות הרס, הוא עשה כבר את הניידוס שלו, אולי הפרוטוס צריך לחשוב קצת איזשהו הרס, איזשהו זלוטים שיבואו לכאן ככה בשביל הכיף שלהם, איזשהו וורפריזם כאן מאחור, זה הדברים שבעיקר מטרידים אותי במשחקים שהם לא ברמה הגבוהה ביותר, שזה מה שמבדיל לדעתי משחקנים בטופ לשחקנים ברמה קצת מתחת, להטריד את היריב שלך זה חלק מאוד מאוד חשוב במשחק הזה, ואנחנו עכשיו רואים פה את כל הקיינים האלה עכשיו נבנים כאן לעזור לשמור על הגולד החשוב מאוד הזה, ועכשיו הסטוקרים מגיעים, הווייד רייז גם כן, והפורספילדים האלה ימנעו מהצבא של מהודה לעלות לכאן, וזה בהחלט סיטואציה מאוד מאוד עתית למהודה שהוא רוצה לחסל את היריב שלו, הוא יודע שיש לו יתרון בספליי, הוא יודע שיש לו יתרון נקודה, וקשה לו אחרי לעשות את זה. עכשיו הרוטוס מלמטה מנסים לחסל פה כמה קיונים, בינתיים קולוס מילה עושים נזק עצום עכשיו פה. פורספלדים גם כן עוזרים, ומהודה פשוט בונה עוד ועוד עוד ועוד קורפטורים, מיינד גרייטר ספייר, עדיין לא בדרך, יש לנו כבר את ההיי, והנה בדיוק כאילו שאני קורא למהודה פור טיים אנד ספייס, והוא ישר לוחץ שם על הלחצן והופך את הספייר שלו לגרייטר ספייר, כי הוא בהחלט יש לו מספרים גדולים מאוד של קורפטורים, וכמה בלורוד לורדים היו יכולים להיות מצוינים כאן. שימו לב לארכיטקטורה של המפה הזאת, יש לנו כאן סוג של צוק עצום בין שני הבניינים האלה, ולמעשה הברודלורדים שנמצאים כאן קשה מאוד לסטוקרים להגיע אליהם, אבל הם יש להם את הטווח בשביל לראות על כל המיינר הליין הזה. ברודלורדים צריכים לציין, יש לנו עכשיו פה סוף סוף את ההרס הזה שדיברתי עליו עם דארק טמפלרים של לוקרה שהולכים להגיע לכאן עכשיו, ומהודה עכשיו צריך להשיג מפה את הדרון שלו כמה שיותר מהר, עכשיו דארק טמפלרים כאן והדרון שלו נופלים, מהודה לא שם לב לזה עכשיו, ועכשיו הוא שם לב, מתחיל להשיג את הדרון שלו לאחור, הוא צריך גם כן להביא את הצבא שלו ואוברסיר כמה שיותר מהר, בינתיים מאבד פה עכשיו עוד ועוד רונס, והולך לאבד גם כן את ההדשר הזאת. יש לנו כאן 5 דארק טמפלרים מנקים הדשרי בלי שום בעיה, ועכשיו מהודה מגיע לכאן עם כל הרוצ'ס שלו, אוברסיר גם כן צריך להגיע איכשהו מאחורה, אנחנו עדיין לא רואים אותו בא, ועכשיו ההדשר סופגת פה אש, ההדשר סופגת פה אש, ואי אפשר לתקוף את הדארק טמפלרים בלי לראות אותם, וזה רע מאוד. מהודה עכשיו מאבד פה הדשרי נוספת לדארק טמפלרים, והוא איפה האוברסיר? הנה האוברסיר סוף סוף מגיע עכשיו, והנה עכשיו הדארק טמפלרים יפלו סוף סוף, 3 דארק טמפלרים הולכים לכיוון הזה, ונראה אם מהודה ישים לב אליהם וירדוף אחריהם, הולכים להגיע לכאן לגלות שאין כאן שום דבר בכלל, והמצב בספליי עכשיו לוקרה עולה, ומהודה נשאר תקוע על אזור ה-200 עם הרוצ' היידר קורפטור שלו, אבל הנה זה בא
ברוד לורדים בדרך, 10 במספר, צבא אמתני מאוד, צבא של זרג שכולל ברוד לורדים. דארק טמפלרים ממשיכים להסתובב פה, וכן, יש לנו גם כן שדרוגי ארמור פלוס 3 לרושס בדרך. טאנלינג קלוז הסתיים כפי שאתם רואים, אין סיבה לעשות איזשהו בורו קטן ולרפא אותם בינתיים. פלוס 2 בהתקפה גם כן בדרך, פלוס 3 בהתקפה לפרוטוס. תראו מה קורה כשנותנים לפרוטוס לשבת פה על הבסיס בלי לעשות לו יותר מדי הרס. הוא משדרג, הוא משדרג, ובהחלט הפלוס 3 הזה זה דבר שהוא מצוין. כמובן שמעודה עם הפלוס 3 בארמור שלו הצליח להתמודד עם הפלוס 3 של הסטוקרים, אבל קולוסוסים, אם אתם לא יודעים, הם מקבלים הרבה יותר, הם מקבלים למעשה סך הכל 12, פלוס 12 להתקפה שלהם מפלוס 3 לעומת פלוס 0. אז שתבינו כמה זה הרבה מאוד נזק שלך להיכנס עכשיו לצבא הזה, ויש לנו פה אימות גדול מאוד עם כל הברודלורדים עכשיו והסטוקרים והרוצ'ז עושים טאנלינג מתחת לאדמה ונכנסים קרוב מאוד. ומה קורה כאן? יש לנו פה עכשיו מאוד סנטרי שהולכות לפה, יש לנו קולוסוסים באוויר שסופגים נזק של קורפטורים, ויש לנו הרבה מאוד בוידרס שמחסלות פה את הברודלורדים בקצב מטורף. אבל הרוצ'ז על הקרקע מנצחים בינתיים, הרוצ'ז על הקרקע מנצחים, כל הקולוסוסים נפלו, הוודרס באוויר אבל נשארו בחיים, וזה אומר שהברודלורדים האלה גם כן כולם יפלו, וזה מצב לא נעים בכלל למהוד עכשיו שירדנו ל-140 ספלי למות 80 ספלי עכשיו, והוודרס האלה למי שלא יודע עושות הרבה מאוד נזק, בייחוד לקריט שהם מסיב, זה שיחידה, ברודלורד יחידת מסיב כמובן. בינתיים על הקרקע הרוצ'ז נלחמים בצורה יפה מאוד, הרוצ'ז מנצחים עדיין על הקרקע, ועכשיו המצב הוא שכן, לוקרה צריך עכשיו לחשוב על מה הוא עושה, מה הוא מוציא, מה הוא בונה. הוא לא בונה שום דבר עכשיו, זה מה שמעניין בעיקר, אבל הוא צריך לבנות משהו. וויידרס זה דבר יכול להיות טוב, והוא בונה עכשיו דארק טמפלר עם בחירה מצוינת, אין פה אוברסיר בשום מקום. בקרוב עכשיו הרוצ'ז על הקרקע, בינתיים מחסלים את כל הסוקרים, הוויידרס נסוגות עכשיו מהשני הקורפטורים המסכנים שיש כאן, לא יכולים פשוט לתקוף אותם ולחסל אותם, יכולים בהחלט, חבל שלא עושה את זה. בינתיים מגיע אוברסיר עכשיו פה, והדארק טמפלרים הולכים ליפול, דארק טמפלרים נופלים, רוצ'ז עדיין בחיים, עדיין בחיים, יכולים לחסל פה את הנקס הזה עד שלא יבוא צבא נוסף, והנה מגיעים השני וויידרס והשני סטוקרים האלה. בינתיים רוצ'ז צריכים להיכנס פה, פוקס פייר על הנקסוס, פוקס פייר על הנקסוס, סטוקרים מנסים לבוא לעזור, זה לא יקרה, סטוקרים הם נופלים מהר מאוד, ומאוד עכשיו חס על חייו של הנקסוס הזה. יש לנו נקסוס סף כאן שתדעו לכם, אבל הוא לא עושה שום דבר בינתיים, לא עובד שם בצד בכלל, ומעודה מחסל את הנקסוס הזה בסופו של דבר בצורה יפה מאוד, למרות שהגולד הזה די גמור, זה בהחלט ניצחון פסיכולוגי. ועכשיו סוף סוף מעודה מכניס את הרוצ'ז שלו מתחת לקרקע, החיים שלהם עולים בקצב מטורף, תראו את זה, לא עברו 3 שניות וכבר הרוצ'ז הזה בריא לחלוטין. בינתיים מעודה עכשיו התרחב לכאן שוב פעם, אנחנו רואים שהכסף שלו קבוע בצורה מגוחכת, מנסה להוציא את הכסף שלו עד כמה שאפשר בצורה טובה. עכשיו 30 זרניקס בדרך, הוא הולך להגיע לכאן ולחסל את הנקסוס הזה גם כן, או שאני אופטימי מדי? אופטימי מדי, יש לנו כאן 4 סוקרים ושני וויידרס בדרך, אבל מאוד עכשיו עם פוקוס פייר שלו, הרבה מאוד קורפטורים באוויר, סטוקרים באים, וויידרס באים עכשיו, האוברסיר נופל, ויכול להיות שאנחנו נראה עכשיו וורפין לדארק טמפלרים. לא, אנחנו רואים סטוקרים בדרך, לא הבחירה הכי נכונה, אחרי חיסת האוברסיר, הדארק טמפלרים יכולים לעזור יותר, ועוד עכשיו מגיע לפה עם הרבה הרבה מאוד רוצ'ז, וזרליז גם כן שעומדים בצד, מחסל את הנקסוס הזה ללא שום בעיה, והמצב הוא עכשיו די פשוט, 150 ספליי מעודה, 40 ספליי ללוקרה היקר, לוקרה. הגיע הזמן להגיד את הג'י-ג'י, הולך לנסות לחזור למשחק הזה איכשהו עם רימוט מיינינג או איזשהו שטות שכזאת. מעודה עכשיו פה עם הרוצ'ז שלו, מחסל את הפרוב, מחסל את הקרנים, מחסל את הפיילונים. הכסף של לוקרה נגמר, אין לו כסף לנקסוס נוסף. אנחנו רואים פה למטה דארק טמפלר כלשהו שהולך לנסות להציל את המשחק עם ה-60 דמג' שהוא עושה כל פעם שהוא מניף את החרב המטורפת הזאת שלו, אבל אני חושב שהמשחק הזה גמור. ואני יכול גם כן לספר לכם שהמצב עכשיו הוא 39 דקות לתוך המשחק, יש לנו בערך עוד 5 דקות עד שהלוקרה היקר הזה יצא. לא השחקן הכי מנרד בעולם, אפילו שהוא אמר בהתחלה good luck, have fun, good game, הוא עבר לקנון ראש שלא, שעשתה נזק יפה אבל לא עשתה מספיק נזק, ועכשיו בסוף המשחק פה הוא פשוט מאוד לא הולך לצאת עד שרוב הבניים שלו יפלו. בהחלט בזבוז זמן מטורף שאני לא אגרום לכם לשבת ולצפות בזה. אז תודה רבה לכם צופים יקרים שצפיתם, אני הייתי נועם, וזה משחק סטארקראפט 2 ישראלי של מעודה, חבר בקלן טופ, ולוקרה חבר בקלן האנשים שלא יוצאים מהמשחק כשהם הפסו את המשחק.